ערב טוב לכולם. אני אספר בדקות הקרובות על היצירה הבאה שיבצעו כאן, אל אמור ברוכו, האהבה הקוסמת או המחשפת. בשנת 1914 מנואל דפאי חוזר לארץ מולדתו, בספרד, למדריד. מתחיל להכין יצירות שנוגעות יותר לאזור הצועני, אנדלוסי, עממי. הוא מתחיל את היצירה הזאת, אל אמור ברוכו, בגרסה המקורית הזאת שאתם תראו כאן היום. יצירה שבאמת מתעסקת במוסיקה הצוענית, עם הטעמים המוסלמים הערביים, וגם הצלילים של הכלים העממיים, שהם קצת מנוונים מצד אחד, ומצד שני, יש להם יכולות שאין לכלים אחרים. הגרסה הזו מבוצעת, והיא לא זוכה להצלחה רבה למען האמת. אולי דווקא מפני הנישתיות הזו במוסיקה האנדלוסית. אז מאוחר יותר, דפאי משנה את הגרסה הזו, הוא מעבה את התזמור, הוא כותב גרסה לפסנתר סולו, מאוחר יותר הוא כותב גם גרסה לתזמורת, בלט, וזו הגרסה המבוצעת ביותר היום, שאפשר לשמוע אותה בכל התזמורות ברחבי העולם, מנגנים שם הגרנים מאוד מוכרים. אני אספר עכשיו על העלילה, דבר אחד מאוד חשוב, שגם בגלל כביכול חוסר ההצלחה היחסי הזה של הגרסה הזאת, הוא משנה את סדר הפרקים, הוא משמיט חלקם, והוא משנה את העלילה. לכן אם תלכו ותקראו על היצירה הזאת, תקראו עלילה שונה מהעלילה שאני אלך לספר עליה בעוד מספר דקות. בעוד ששם הקסם נועד להיפטר מהאהבה הקודמת, הקסם שלנו בגרסה הזו נועד להשיב את האהבה של עכשיו. ביישוב צועני כאן יושבות שתי נערות צועניות, והן פותחות בקלפים, רוצות לחזות את העתיד. קנדלס היא הגיבורה שלנו, הקלפים לא מבשרים טובות, ולא רק הקלפים, זה נשמע גם במוזיקה, כל דבר אפשרי מעיד על כך שיהיה רע. הקלפים מראים לה שבמעשה אהבה לא יחזור עליה. לא רק שהוא לא יחזור, הוא גם כנראה יבלה את הלילה בזרועות אחרת. היא מתרגשת מאוד, ואז היא שרה את שיר הלב השבור, שמופיע אצלכם בתוכניות, אם יש לכם את התוכניות. אז יש את הטקסט שבו היא מנסה לתאר מה היא מרגישה, אנחנו לא כל כך מצליחה, זה שילוב של קנאה וכעס ואיבה, וגם קצת טירוף. בתום השיר, השעון מראה חצות, והיא וחברתה מחליטות לבצע את הקסם של אמצע הלילה. זהו קסם שאמור להשיב את האהבה, והוא מבוצע רק בחצות הלילה. ולמעשה הן יוצאות ורוקדות את ריקוד האש לכל פולחן האש, שהוא קטע מפורסם מאוד מהיצירה הזו, במטרה להשיב את האהבה. בתום הריקוד הסוער והפגן משהו, אהבה של הנערה השנייה חוזרת, והיא הולכת איתו לתוך הלילה, בעוד שקנדלס נשארת לבד. קנדלס יוצאת לרחובות ומחפשת את אהבה, שואלת אנשים אם הם ראו אותו, שומע אותה דייג שיושב על גדת הנהר, ואומר לה, אמנם אני דג דגים, אבל האמת היא שגם אני במצב דומה לשלך, אני בכלל מחפש לתפוס לב בודד. שומע את הדברים האלה הנהר, גואל ואומר להם, הולכת רגל, דייג, יש לי תרופה בשבילכם. אם תעלו אל קצה ההר, שם יש מערה, ובתוך המערה נמצאת קוסמת. היא תדע לפתור לכם את הבעיה. לך היא תמצא
תואם ללב שלך, ולך הוא ישיב את הלב שאיבדת. כך מסתיימת המערכה הראשונה, ואז מתחילה המערכה השנייה, שמתרחשת בתוך המערה הזו של הקוסם. פנדלס מגיעה, המערה חשוכה, יש שם חושך מוחלט, לא ניתן לראות שום דבר, היא צועדת פנימה, קוראת, יש שם מישהו? אף אחד לא עונה, ואז משום מקום ניצת אור בקצה המערה, ורודף אותה, ונעלם שוב בחשיכה. היא מבוהלת, מבועטת לגמרי, לא יודעת מה לעשות, היא ממשיכה עוד צעד ועוד צעד, ואז שוב, ממש משום מקום, שוב האור הזה קופץ עליה ומנסה להשיג אותה. היא מבינה שמדובר באש התועה, או אש תעתועים, אור תעתועים, זו תופעה מיסטית שמייחסים לקוסמים, סוג של שוליית הקוסם, והם פוצחים בריקוד האימה, או ריקוד האש התועה, שבו האש מנסה להשיג אותה, מנסה לברוח ממנה, שבסוף הריקוד המתיש הזה, אכן היא מצליחה לסלק את האש מהמערה. ואז למעשה היא כבשה את המערה, המדינה שהיא בעלת המערה, קוסמת איננה, הלילה או בכלל. היא נרגשת ואז שרה, בתוכניות שלכם, את שיר האש התועה, והיא משווה את האהבה לאש התועה, באופן ציורי ביותר. וכשם שאי אפשר לתפוס את האש התועה, מצד שני כשהיא רודפת אחריך, אתה נאלץ לברוח ממנה, כך גם האהבה. ובסוף השיר פועמת היפהפייה. ובתום השיר היא מחליטה לעשות את הקסם בעצמה, במקום הקוסם. היא ניגשת לכדי הקסם, לוקחת את השיקוי, שיחזיר אליה את אהובה, אומרת את מילות הקסם, בסופה מגדרת הקסם נשברת, והיא מבינה שכעת אהובה יחזור אליה. ואכן, אנחנו שומעים אותו, עולה אל ההר, ומגיע אל המערה. היא מחליטה לנצל את ההזדמנות ולא לחשוף שזאת היא נשארת ביום בדמות הקוסמת, היא מכסה את ראשה עם שביס, כך שלא יזהה אותה. הוא בא ומבקש שתדליק לו את הסיגריה שלו, היא מדליקה לה אותה, והוא פונה ללכת ואומרת לו, לאן אתה ממהר כל כך? מישהי מחכה לך? יכול להיות שמישהי מחכה לך ואתה לא יודע. הוא מפוחד, לא מבין מה אלה דברי התוכחה הגורליים האלה, ואז היא רוקדת ושרה את שיר המכשפה המפוברקת, או איך שזה לא כתוב שם. היא פשוט מתחזה למכשפה ואומרת לו, אתה גבר שנטש אישה ובגד בה, וכולי וכולי. בסוף השיר הוא תופס אותה, בטוח שהוא מצליח לאחוז בה, אך הוא תופס אך ורק בשביס שלה, והיא מצליחה לחמוק, תוכלו לשמוע אותה צוחקת כאן בכל רם. היא מיד מזהה אותה, מבקשת סליחתה, אנא סליחי לי, בבקשה, לא התכוונתי. תוך כדי אפשר לראות את אור היום עולה, ואת השחר מגיע, והיא אומרת לו, בוא אליי הלילה, ונראה אם עד אז אוכל לשכוח את הכאב שגרמת. אהבה מחשבת 1915, מנהל בפעם.